היי פרי מבית טאו תרפיה, טאו טיווי לייב, ויש לי פה אורח מיוחד שאנחנו הולכים לדבר על נושא נורא נורא חשוב. אהלן עוזי בראל, מאמן אהלן אישי תמיר. לטיפול בהתמכרויות, שבכלל עבר את הדרך וסיפור אישי מדהים. אני חושב שאנשים כמוך יכולים לגעת באנשים כל כך, אלה שעברו, אלה שהיו בגיהנום, אלה שעשו את הדרך. ומה קורה? טוב. איך זה להיות באולפן שלנו החדש? וואלה, אחלה אולפן. כן? כן, אחלה מקום, אחלה מכללה. אני אוהב את המקום הזה, מרגיש בבית. אוהב את המקום. אהלן תמיר, כיף להיות בחברתך. תספר לי קצת עליך. אני אתחיל מזה שאני בן 56 ובזמן האחרון אני לא כל כך מקבל את זה. קצת קשה עם זה, אבל זה אתה יודע, בסדר. אומרים ש-50 זה 20 החדש. בסדר, אומרים. נשוי למיכל, אבא לארבעה ילדים נפלאים, יש לי ילדים גדולים. וכשאני מדבר על ילדים, ואני מסתכל ככה, כשאני אומר לך את זה, ובדמיון שלי אני מסתכל ואני אומר ילדים, באמת אסירות תודה. אין לי מחלה בבית, אין פשע, אין סמים, אין אלכוהול, אין מעצרים, אין... יש לי ילדים טובים, יש לי משפחה טובה. סירות תודה על כך. איזה כיף, איזה כיף. ממש ככה. אז היום התכנסנו כאן לדבר על קשיים בהחלמה. זה לא רק בהחלמה, אלא קשיים שאתה עושה שינוי בחיים, שינוי די גדול. אתה גם הגעת מהעולם הזה של התמכרות. תספר לי קצת. לפני שהתחלנו את השידור, ככה, אתה יודע, האדרנלין זרם בגוף, ואני ידעתי שאני מגיע לשידור, וידעתי שהנושא הוא קשיים בהחלמה, ואתה יודע, תוך כדי, אתה מכיר את זה? אני לא יודע אם אתה מכיר, אבל יש הרבה שמכירים את זה, שלפני שהם עולים לשידור, או דוברים, או צריכים להגיד משהו, אז יש איזשהו שיח בראש. אז כזה עלה לי השיח בראש, למה קשיים בהחלמה? למה לא בניקיון? אז למה קשיים בהחלמה בעצם? כי יש מחלה. יש מחלה. מחלת התמכרות. נכון. ובגלל זה... אבל אני אתחיל עם זה שקודם כל שהצופים שלנו רואים אותנו, ויש כאלה שלא כל כך מבינים מה זה החלמה, וזה נראה להם כזה מילה די גדולה ודי קשה להפנים אותה, כאילו החלמה. מה זה החלמה? גם מחלה זה נשמע... כן, גם מחלה, זה נשמע מאוד מאוד מרתיע ומלחיץ. כן. שאני שמעתי את זה, אני נלחץ את זה, אמרתי, אני לא, אני חולה בהתמכרות? מה פתאום? יש לי בעיית סמים, כל אחד חושב, כל אחד מאיתנו חושב שיש לו בעיית סמים, בעיית הימורים, בעיית מסכים, בעיית קניות. לא הרבה יודעים, לא הרבה מודעים לכך שהתמכרות היא מחלה, ולא חשוב למה. אם זה הסמים, האלכוהול, או כל פעולה אחרת של התמכרות והרס, זה סך הכל תוצאות של המחלה. כי המחלה קיימת באישיות שלי. ואם אנחנו באים ומדברים על קשיים בהחלמה, כי יש מחלה שאנחנו נמצאים בתהליך של החלמה. והתהליך הוא קשה, הוא לא פשוט. ולכן אני לא מתייחס לניקיון רק. אז אני נקי והפכתי להיות אדם נורמטיבי. עכשיו, תוך כדי שאני אומר לך את הדברים, עולה לי גם בראש, שמשפחות לא כל כך מבינות את המקום הזה שבן אדם חולה. הפסקת להשתמש, יאללה, קום לעבוד, קום תעשה ככה, תהיה בן אדם נורמלי, תראה את זה, תראה את ההוא. וזה לא עובד ככה. יש קשיים בהחלמה, יש קשיים בתפקוד, יש קשיים בשינוי, כי... אבל אני חושב שאני, סליחה שאני עוצר אותך, אני חושב שזה לא רק בהחלמה. בכל שינוי גדול שאתה עושה בחיים ומתחיל אותו ממקום מאוד נמוך, כמו של... שינוי, כמו המחלה הזאת של התמכרות, של סמים, של אלכוהול, של הימורים. בכל דבר שאנחנו עושים, יש קשיים בשינוי, לאורך הדרך. בטח. ויש כאלה, לדעתי, שבקשיים, או שעוזבים, ומאשימים את כל העולם. אבל זה לא בשבילהם, והנה העולם דפק אותי. כי בוא, נשים את הדברים על השולחן, העולם זה לא עושר בהתגלמותו. יש לנו רגעים קשים, ורגעי עושר קטנים, ורגעים כאלה, ורגעים כאלה. הגדולה זה ללכת בדרך ולהמשיך ללכת בדרך, לדעתי. בלי הקיצורי דרך, ובלי להתעסק בחרה. כי בסופו של דבר, כשאתה הולך בדרך, קשה, אבל
אתה מקבל מלא מתנות. מלא, מלא, מלא. מלא. עכשיו אני יושב פה ממולך, ואני יודע בדיוק על מה אתה מדבר, ללכת בדרך. אבל אלה שרואים את התוכנית, לא כולם יודעים מהי הדרך. וגם אני לא ידעתי מהי הדרך, ולא ידעתי מה אני צריך לשנות. עוד הפעם, לפני שעליתי לשידור, אז ככה, יש לי איזה ראשי פרקים בראש, כזה רציתי להתייחס אליהם. לרוב, או שאני מופיע, או שאני מעלה פוסטים, או שאני חושף את עצמי כמאמן אישי לטיפול בהתמכרויות, מהמקום שלי כמחור מחלים, כמחור שעושה שינוי, ולא הרבה אני נוגע בעבר שלי, כי ברוך השם, באמת, אסירות תודה, אני נקי לא מעט זמן, אני נקי חיים שלמים. כמה זמן אתה נקי? 34 שנה, 5 חודשים ו-13 יום, אני חושב. כמעט 35 שנה. ועולים לי תמונות מהילדות, קודם דיברת על... במילים שאמרת, זה היה נשמע כאילו שיש שם פגם אופי של קורבנות. וזה המקום שבאתי ממנו, בלי לפגוע באף אחד. אמא שלי בטח לא תראה את השידור, כי אני לא יודעת כמה היא מתעסקת בפייסבוק. יכול להיות שיראו את זה אנשים מהמשפחה, יכול להיות שיחסו על מה שאני הולך להגיד, אבל אני גדלתי בבית ללא אהבה, לא קיבלתי אהבה. ההפך, הייתי ילד דחוי. עם כל הכבוד לאמא שלי, היום אני יכול להבין את המקום שלה, ובאמת להיות במצב של חמלה ולהבין אותה. זה מה שהיא ידעה. גדלתי בבית שכיניתי באחי, גדלתי בבית שלא אהבו אותי, ככה גרמו לי להרגיש, הרגשתי דחוי ויצאתי עם זה החוצה. אמרו לי עד כמה אני כישלון, עד כמה אני לא מוצלח. והיום אני יודע שזה לא נכון, אלה מילים שנטבעו, כאילו סוג של חותמת במוח. אתה לא מוצלח, אתה תמיד הולך עם השליליים, אז הרגשתי לא שייך במסגרות, עשיתי בלגן. היום אני לומד פה במכללה כבר שנה שלישית פסיכותרפיה ממוקד התמכרויות והנחיית קבוצות באותו יום, שתי קורסים. אני מאותו ילד שהייתי הולך לבית ספר ושם את התיק בין השיחים והולך לשוק לגנוב משקולות וארגזים וכל מיני כאלה, כי היה שם חנות של משחקים, כאילו ביליארד, אז בתקופה שלי קראו לזה ביליארד. והייתי שם כל היום, הייתי ברחובות כל היום. זאת אומרת, אני גדלתי ברחוב, אני לא ישנתי, לא היה לי איפה לישון, כבר בגיל מוקדם, מאוד. בגיל 9-10 לא היה לי איפה לישון. ממש, אני גדלתי ברחובות, תקופה ארוכה גדלתי אצל סבתא שלי. אני מקצר את הסיפור חיים שלי, ואני מגיע לכמעט לפני שהגעתי למרכז גמילה בשנת 88, וואו, אני לא שוכח את זה לעולם, אתה יודע, עברו כמעט 35 שנה ואני לא שוכח שאני פרצתי גן ילדים בשביל לישון בו. וואו. אני לא שוכח שכבר לא היה לי כוח לפרוץ את הגן וישנתי בחוץ, יש מלונה כזאת בחצר של המשחקים של הילדים, אז ישנתי בתוך המלונה הזאת, למזלי זה היה קיץ. וזה המקומות שאני בא מהם, מקומות של הישרדות, מקומות של פשע, לא שהייתי עבריין, ומאוד רציתי בפנטזיות שלי, חבל הזמן, כל הזמן אז, רציתי, אבל לא הייתי שם. אז אני אשתף אותך, אני, במקום הזה של הקורבן, של הילדות, אתה הזכרת לי עכשיו, וזה מה שמביא אותנו להתמכרות. חלק מזה, אני גם באתי מבית ש... לא נתנו אהבה, לא ידעתי בכלל מה זה אהבה, לא ידעתי מה זה חיבוק, לא ידעתי מה זה הדברים האלה בכלל. אף פעם לא אמרו לי שאוהבים אותי, לא קיבלו את מה שאני עושה. הייתי ילד נורא דחוי, אני הלכתי לאכול על זה, כי בגיל 9 אתה לא תשתמש בסמים, אז לא ידעתי שבריחה לאוכל זה חלק מההתמכרות, והייתי אוכל והפכתי להיות ילד נורא נורא שמה, שזה רק גרם לאנשים לצחוק עליי יותר, יהודה לב ועוד הרבה כינויים כאלה ואחרים. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, ממקום הזה של האהבה ושל החיפוש הזה, של ההכרה, שיקבלו אותי, שיעריכו אותי, שיתנו לי פידבקים, אז מהמקום הזה הלכתי לפשע. שם בטח קיבלו אותך. ושם קיבלו אותי. ברור. ושם גם הייתי טוב. ושם הבאתי את היצירתיות שלי. ו...
באיזשהו מקום סתמתי כל רגש שעלה בי עם עולם הפשע, כי עולם הפשע, מי שנכנס בו הוא מאוד, זה כל הזמן אתה עושה משהו, אתה לא נותן למחשבות ולרגשות שלך בכלל מקום כל הזמן, ולאט לאט יש את הסמים, כאילו, שנהיה לי פוסט טראומה מניסיון חיסול שלי, אז הסמים היו שם, חיכו לי שם בפינה, יפה יפה, כמו שאומרים, והשילוב השילוב של שניהם, הביא אותי למקום של, בסוף, של אין לי מה לאכול, מצב כזה, כאילו, אחד הרגעים, כמו שאתה זוכר, זה רגע אחד של, של הקשיים שהיה לנו לפני שעלינו על החלמה ועל דרך, זה היה הרגע הזה ש... גם שניסיתי להתאבד, אבל גם שישבתי והייתי ילד שלא היה לו כסף, ומשפחה שלי לא היה, לדודים שלי היה, אבל לנו לא היה. אבל הגעתי למצב שיש לי הרבה כסף מהפשע, ויש לי הכל, וג'יפ, ומה שרציתי, מה שחלמתי עליו, באמת חי את החיים הטובים כביכול, חיים שקריים אבל. אני זוכר שהגעתי למצב שאין לי כלום, ממש, ויושב עם בגדים קרועים, הייתי קונה בגדים, כאילו ג'ינס 3,000, נעליים 3,000, כאילו מעיל 5,000 שקל, ויושב עם הכל קרוע, עם אחרי איזה שבוע של שימוש מסיבי, ברחוב, אין לי לאן ללכת, ומישהו הביא לי בגט עם קבב, שזה אחד הרגעים ש... שזכורים לי שהגעתי למצב הזה, לרחוב. וזה אחד, אני לא אשכח את הרגע הזה, והיום הפחד הכי גדול שלי, בהחלמה, בשינוי, זה לא הפשע. זה יגיע לאותו מקום. זה לא שירצחו אותי. אני פוסט טראומטי, זה עולה לי. לפעמים פתאום, בום. אני, כאילו, יש לי כלים לזה, אבל... זה אפילו לא הקרון שגילו לי, אלא היום שאני יחזור להשתמש. זה הפחד, אני אומר לך, הכי גדול שלי היום, הסיוט הכי גדול שלי. כאילו אם אני ישן וחולם, יש לי, היו לי חלומות שרוצחים אותי שזה, אבל הסיוט הכי גדול שלי זה הרגע הזה שנפלתי. כי עד שעליתי על דרך, וואו, נפלתי, קמתי, נפלתי, קמתי, נפלתי, קמתי, אתה יודע את זה? אבל הפחד הזה, שאם הפעם אחת שאתה נוגע, אני יודע שאין דרך חזרה. זהו, אין דרך חזרה. וזה, זה פחד טוב. זה פחד שאני מבסוט ממנו. פחד ששומר עליך, פחד שמגן עליך. נכון. זה פחד מאוד מאוד... אתה יודע, אתה מחבר אותי למקום שאתה מדבר עליו, על הרגע הזה שישבת שם, ולקראת סוף השימוש, אין לי מושג איך, אבל הגיעו אליי שתי סטודנטים, ועשו עליי פרויקט, ממש. הזכירו לי דירה, לא היה לי איפה לישון, הזכירו לי דירה, לא היה לי כלום בדירה. ואני זוכר מהייאוש, אני בתקופה שלי, בשנת 88, זה היה טאפ, לא היה כמו היום כל ההשתכללות. והייתי הולך לישון עם זוהר ארגוב יושן, שומע אותו, מרחם על עצמי, מקלל את אלוהים, שיסלחו לי אנשים שמאמינים, היום זה לא קורה. והייתי זורק סיגריות על הארון כדי שידלק הבית. הייתה לי תחושה שבא לי למות, רציתי למות. לא רציתי לחיות יותר את החיים האלה, לא היה לי כוח לעוד יום של שימוש. לא היה לי כוח, כאילו הייתי קם בבוקר והייתי אומר, הייתי כזה כועס, כעסתי על אלוהים ברמות מטורפות. מה אתה רוצה מהחיים שלי? כן. אתה יודע, אנחנו מדברים כזה, אנחנו מנהלים שיח, אתה מהמקומות הנמוכים שלך, אני מהמקומות הנמוכים שלי. גם כל אחד חושב, אתה יודע, כשאנחנו מתחילים, דיברנו על ההחלמה ועל הדרך שמתחילים, אז כל אחד חושב שהמקום שלו היה הכי גרוע. הכי נמוך. הכי נמוך, הכי גרוע. הכי נמוך, שאין איפה לרדת יותר. שלי הכי נמוך. וכל אחד, אני חושב, בחוויה האישית שלו, לא משנה אם הוא מכור לסמים, או שהוא חווה קושי מסוים, או שהוא חווה בעיה מסוימת בחיים,
אני מאמין בחוויה האישית שלו, שהוא חווה אותו דבר. כן. זה לא משנה אם הוא הגיע לתאומות של התאומות של הגיהנום, אבל הוא בחוויה האישית שלו, ואי אפשר להתווכח על זה. כן. ולתת מקום לכל הדבר הזה שנקרא החוויות ה... כי יש... שעלינו, לא יודע אם אתה, אבל שאני עליתי על דרך, אז יש איזה, איזה מלחמת אגו. למי הסיפור יותר קשה? אתה יודע, אני הגעתי לקבוצות תמיכה, אנחנו מדברים על הדרך, על קשיים בהחלמה, תכף בטח אנחנו נפתח את זה ואז נגדיר את זה נכון יותר כדי שהצופים יבינו. ולמזלי באותה תקופה, יום לפני שאני צריך לעזוב את הדירה, סבתא שלי זיכרונה לברכה דאגה שאני דרך, אז הייתה עמותה מנס, זה היה נקרא משפחות נפגעי סמים, שדאגו למכורים, ניסו לדאוג למכורים להגיע למרכזי גמילה באירופה, כי בארץ זה לא היה. ולמה אני אומר קשיים בהחלמה? כאילו למה הנושא הזה עלה לנו ולא קשיים בניקיון? כי שם הייתי 10 חודשים ולא הייתה שם החלמה, לא היה לי מי לדבר. לא היה כלים, לא ידעתי מה אני צריך לשנות, ראיתי כולם מחייכים, צוחקים, מקובלים בחברה, ואני הייתי במצב שמצבי הרוח שלי היו משתנים בשניות, ואני האמנתי לכל מה שנאמר לי בבית. המזל שלי שאני עליתי על דרך בגיל 21.5, ולהיות בגיל 21.5 במרכז גמילה בחול, ללא שפה, אין עם מי לדבר. השיטה שלהם, הם חשבו שרק עבודה, אם מחור יעבוד, זה יילקח ממנו. ואני האמנתי לכל מה שאמא שלי אמרה לי, שאני לא מוצלח, שאני כישלון, שלא אוהבים אותי, והרגשתי שמשהו לא בסדר איתי. האמת היא שהכרתי את הקבוצות תמיכה עוד לפני שטסתי לצרפת, אבל זה לא עבד עליי, לא תפס. אמרו, יש כלים לתוכנית, התוכנית אומרת רק להיום אל תשתמש. נכון. אז אני אמרתי רק להיום אני אשתמש. הפוך. כולם משתמשים, אתה יודע, אפשר להשתמש בכל כלי בצורה הרסנית או... כן, עכשיו אני הפוך, אני אומר, כנראה שמכורים נולדו בלידת עכוז, כולם הפוכים. כן. אתה אומר לו, א' הוא עושה ב'. חייב. זה מה שאני עשיתי. חייב לבדוק את הגבולות, ואז, את הצרות. כן, ואז שחזרתי לארץ, אז הסתגרתי חודש ימים בחדר מהחרדות והפחד לרדת למטה, לפגוש מישהו שאני לא אחזור להשתמש, כי לא רציתי להגיע לאותם מקומות נמוכים שהייתי בהם. אני ראיתי כבר בצוהר מול, כאילו כל לילה הייתי הולך לפני שטסתי למרכז גמילה, כל לילה כשהייתי הולך לישון הייתי רואה סורגים. וואלה. כן, כבר לא ידעתי על מי עשיתי קומבינות, על מי לא עשיתי קומבינות. וכשחזרתי לארץ ולא רציתי להשתמש, ופחדתי מאוד, אז אני זוכר יום אחד עמדתי על החלון, ופתאום אין לי מושג מאיפה, אבל נזכרתי שיש את תפילת השלווה. ואני זוכר שהתפללתי אותה לא במלואה. אלי, תן בי את השלווה, ואז זה התבלבל לי, והתקשרתי למנכ״ל על סם בזמנו, ושאלתי אותו, תגיד, איפה נמצא, איפה הקבוצות תמיכה? אין לי מושג, אלוהים נגע בי. ממש, היה לי סוג של הערה. ותודה לאל, הלכתי לקבוצות, המשכתי ללכת לקבוצות, ומשם התחלתי את הדרך שדיברנו עליה בהתחלה, ואמרנו שאני ואתה, אמרתי לך שאני ואתה יודעים על איזה דרך מדובר, אבל יכול מאוד להיות שלא לא כל הצופים יודעים על מה מדובר. אני מסכים איתך. וזו דרך 12 הצעדים, שזו המתנה הכי הכי גדולה שקיבלתי בחיים. אני רוצה להתייחס למשהו שאמרת פה, למקום הזה שגם שאני התחלתי את הדרך שלי, אז המון קולות של לא יוצלח, ביישן, חסר ביטחון, עצלן, לא יצא ממך כלום. גם אמרו לי, לך תעבוד, תקים משפחה, תחיה את החיים הרגילים. אני נורא פחדתי מזה, האמתי. פחדתי לחיות רגיל, פחדתי כאילו לא למצות את מי שאני. נורא נורא פחדתי מהקולות האלו שהיו בתוכי, אז לא ידעתי מה זה בכלל. אבל אני אקצר ואני אגיד שאני בחרתי, והיום אני גם מרצה על זה ונותן השראה לאנשים, גם לא קשור לסמים. אני בחרתי לקפוץ למים למרות כל הדפיקות שלי. הנקודת פתיחה הנמוכה שבגיל 24 בקושי ידעתי קרוא וכתוב, כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה תירוצים וכל כך הרבה... אמרו לך שיש לך פוטנציאל?
מכיר את המילה הזאת, יש לך פוטנציאל, למה אתה זה לא אמרו לי אף פעם. אה, לא? זה לא אמרו לי אף פעם, תמיד אמרו לי שלא, תמיד אמרו לי שאני עצלן, שאני לא יצליח, שמן, חלש. קיצור, כל כך הרבה דברים, וגם אמא שלי, כמו שאמרת, אמא שלי, תשמע, אני די יכול להבין אותה, היא עברה איתי גיהנום, אז היא נורא פחדה שאני אלך לעולם שהוא, עולם שהוא, היא ידיעה. הלכתי ללמוד משחק בהתחלה. כאילו, זה היא ידיעה, כאילו, בשנייה אתה יכול ליפול. כאילו, יגידו לך, לא, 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 פה, שם אתה, תחזור לסם, וזה גם עולם שכמעט כולם שם לוקחים סמים. אבל אני החלטתי שלא משנה באיזה נקודת התחלה אני מתחיל, ולא משנה כמה אני, הערך העצמי שלי נמוך, ולא משנה מה חושבים עליי ואיך יראו אותי, אני קופץ למים, מתחיל את הדרך, ולא רק זה, אני לא הולך לרחם על עצמי. לא בגלל שעברתי חיים נורא נמוכים, אז אני זהו מוותר, ועכשיו מתחיל לעבוד ולוותר על החיים ועל המימוש שלי ועל הפוטנציאל שלי, לא. אז בתחילת הדרך שלי, שקפצתי למים, גיליתי כל כך הרבה דברים שאני לא מסוגל לעשות, כמו לפתוח את הפה ולדבר, כי כשהייתי מכור, הלסת שלי, אז רק לעבוד על זה, לקח לי מלא מלא זמן, רק לשים פקקים בפה ולעבוד על זה שאני אפתח את הפה, להתחיל להיות, הנקודה הפתיחה שלי הייתה ממש ממש נמוכה, רציתי רק להגיע להיות נורמלי. אבל לא ויתרתי, ואם זה היה לנסוע באוטובוסים ולעבוד כמלצר, ומדיטציות ויוגה ודברים שלא הכרתי אף פעם ולדבר את הרגשות ולעשות עבודה וכל יום, כל יום, כל יום, כל יום לא לוותר על עצמי, לא לוותר, וכמה קשיים, כמה שנים זה גם לא עבר. ואני רוצה לשאול אותך איך אתה התמודדת עם הקשיים הראשונים שאתה עלית על הדרך. אתה יודע, אתה, איך שאתה שואל את השאלה הזאת, אין לי מושג למה, אבל פתאום הרגשתי כזה, אתה מכיר את המחנק הזה בגרון, כאילו הדמעות שעומדות לך בגרון, מהתרגשות, אתה מחזיר אותי כמעט 35 שנה אחורה. ודיברתי, סיימתי בזה במשפט קודם שהכרתי תוכנית 12 הצעדים. ואתה זוכר קודם שאמרת, אתה מכיר את המלחמות אגו של מי השתמש יותר ומי... כן. אז אני, השימוש שלי היה, לא השתמשתי בהירואין וקוקאין וכל מיני כאלה, זה היה בקטנות, אבל ראיתי לאן זה יכול להוביל אותי, ואני הייתי מאלה שהיה להם חוסר סיפוק מוחלט בשימוש, ואני רציתי את הסטלה הכי כבדה שיכולה להיות, אז אני הייתי משתמש בכדורים ואדולן. Mm-hmm. וכשהגעתי לקבוצות תמיכה, אז באותה תקופה היו מגיעים אנשים של בתי סוהר ומהרחובות, אז אמרתי, עכשיו כל אחד סיפר סיפורי מלחמה שאני הרגשתי כזה קטן, אז אמרתי, רגע, אז אולי תלך להשתמש, תחזור, תספר סיפורים. וזה חלק מהקשיים, היו קשיים חברתיים, היו קשיים בבית. אני לא אשכח את זה לעולם, אבא שלי נפטר, ובשבעה אמא שלי אמרה לי, אני נקי כמעט שנתיים, תחילת דרך, כי הייתי 10 חודשים בצרפת, חזרתי לארץ, תחילת דרך, ואמא שלי אמרה לי, נגמרת השבעה, תמצא לך איפה להיות. ואני לא יודע מה לעשות. לא יודע מה לעשות. לא הזכרתי דירה בחיים, לא הייתי עצמאי, אני סך הכל ילד, יחסית ילד שהתחלתי את הדרך. לא מתפקד, לא ידעתי לעבוד, זה חלק מקשיים בתחילת דרך שהיו, זה קשיים בהחלמה, לא ידעתי עוד מה היא, לא ידעתי, ופשוט התקשרתי לחבר, היה מרכז גמילה בצפון, מהמרכזים הראשונים בארץ, ואמרתי לו, חבר מהחברותה, ואמרתי לו, אני מוכן לעבוד בשביל כל סכום, רק תן לי איפה לישון. וואו. תן לי איפה לישון, רוצה להישאר נקי, נלחם על היום הנקי, נלחם. והגעתי לשם, עבדתי, הרווחתי 800 שקל בחודש, אבל הם נתנו לי מקום לישון. ועברתי שם סוג של קשיים, כי לא הייתי מוגדר כמדריך או כאחד שנתון לחסדים, לא בדיוק ידעתי מי אני ומה אני. והייתי צריך להתמודד עם זה שם, והם נתנו לי מקום. ומשם התחלתי, סוג של התחלתי את החיים שלי,
אבל יותר הרגשתי את הקשיים בהחלמה, כשנכנסתי לעובי הקורה, ולא רק הגעתי לקבוצות תמיכה, אלא פשוט נכנסתי לעבודת 12 הצעדים. כי שם באמת, אני לא יודע אם לקרוא לזה רק קשיים, אבל יש הרבה כאב בעבודת 12 הצעדים, כי אתה מתחיל לגלות דברים על עצמך, ותמיד אני מתייחס לצעדים, ומאוד קשה לנו המחורים, ואני מאמין לכל אדם, ואני נפגש עם זה פה במכללה, שיש אנשים שהם, אין להם בעיית התמכרות לסמים, אבל הם לא מוכנים לקבל את זה שהם חסרי אונים. זה לא רק חסרי אונים, יש עניין של, אתה יודע, העניין הזה של לפגוש את עצמך באמת, ולהכיר את עצמך באמת. פה, ב-12 צעדים, אנחנו עושים את צעד 4. עכשיו, מי שמוכן להתמסר, ומי שמוכן ללכת עד הסוף, אני אפילו לא יכול לתאר את הדברים שהוא יכול לגלות בעצמו. זה מטורף. אבל לא לחפף. עכשיו, יש את העניין של החשבון נפש. שאתה רושם חשבון נפש. אני עכשיו רשמתי מחברת שלמה של אשמות. זה דברים שאני עשיתי. מחברת שלמה. 60 אנשים שיש לי אשמות. אולי איזה 1,200 מקרים. רזולוציות נורא נורא נמוכות. ואתה מגלה דברים שאתה לא רוצה לגלות בעצמך. רק אם אתה כנה, אתה יודע, אני לא חשבתי בחיים שאני קורבן. אני בן אדם של עשייה. אני בן אדם שאנשים אומרים לי, בוא נתנוח. אין, קם, עושה, הולך, טק, טק, טק. פתאום שעשיתי חשבון נפש אמיתי עם עצמי, גיליתי שאני קורבן. גיליתי שאני שקרן. שקרן זה לא אומר שאנשים חושבים שקרן. שקרן זה שקרים לבנים. השקרים הלבנים האלה שמפילים אותי כל פעם, והכי מצחיק, שאני עושה את אותם דברים ומקבל את אותם תוצאות. אני רואה את זה בצורה אחרת, אני משקר כדי לעשות טוב, אני משקר כדי להרשים, אני משקר דברים קטנים כאלה, אבל בסוף זה פוגע בי. ולפגוש את עצמך, פתאום אתה מגלה כל כך הרבה דברים, כמו שאמרתי לך השקרים, כמו אמרתי לך חוסר כנות, חוסר אחריות, הלקאה עצמית, שיפוט, אתה רואה שזה, אתה עושה חשבון נפש אמיתי, אתה רואה שזה חוזר על עצמו אחד אחרי השני, בתקופות מסוימות, טק, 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 ואז אתה מתפלא איך זה, איך אתה מקבל את אותם תוצאות. וזה ממש אומץ לקפוץ למים ולעשות את זה. בטח. מי יש לו אומץ לעשות את זה? מי יש לו אומץ לפגוש את עצמו וגלות את הדברים שהוא פחות אוהב בעצמו? אבל מה היפה בזה? שאתה עושה את זה, זה לוקח זמן, באמת, בעבודה מאוד מאוד קשה ומסורה וכנה, כל כך. אבל אחר כך אתה חי חיים שהם יותר חופשיים, שהם יותר מוגשמים, שהם יותר טובים. למה? אתה כבר לא משקר שקרים לבנים. אתה כבר כנה. אתה כבר לא תעצור את עצמך מלהגיד את מה שאתה חושב. אתה כבר לא תיתן לאנשים לנהל לך את החיים ולהיות בכלא שלהם. אתה לא תיתן לאף אחד לשים תוויות עליך. אתה לא תיתן לאף אחד לגרום לך לרצות או להרשים. כאילו אתה חי ממש אחרי שעשית חשבון נפש אמיתי וכתבת אותו, אתה סוף סוף מתחיל לחיות, כי אתה מבין לאן הגעת ואתה יכול לשקר עד מחר. אבל לפגוש את עצמך ב-12 צעדים זה נורא מלחיץ ומפחיד. פגשתי המון המון המון. עשיתי המון סדנאות בחיים שלי בשבע השנים שאני על הדרך. המון טיפולים, המון זה, כולם משתמשים בכתיבה, אבל דבר כזה עוד לא פגשתי לעולם. רזולוציות כאלה עמוקות, שאתה מנקה מעצמך, זה מטורף. אז זה חלק מקשיים בהחלמה, זה השינוי. קודם כל זה החוסר מודעות, מה אני צריך לשנות. עכשיו, למה החוסר מודעות? כי לדוגמה גדלתי על אינפורמציה שהיא לא, היא לא, היא לא הייתה נכונה לי. לא, זה לא אני, אבל אמרו לי כל מיני דברים שהם חשבו שזה אני. עכשיו הנטייה שלי הייתה זה להלקות את עצמי. ואם הייתי צריך לבוא ולעשות שינוי, לא ידעתי איך עושים את השינוי, כי חשבתי שאני לא אצליח, חשבתי שאני לא שווה, חשבתי שאני לא מספיק טוב. אבל ידעתי בתוך תוכי, משהו בתוכי אמר לי, עוזי, אתה צריך לעשות שינוי כדי לא לחזור להשתמש. אי אפשר להיות נקי רק בשתן.
זה צריך לשנות דפוסי חשיבה, זה צריך לשנות דפוסי התנהגות, זה צריך לשנות הרגלים, וזה סוג של מלחמה יומיומית. המחלה שלי זה ריכוז עצמי מאוד גבוה, אובססיה, התנהגות כפייתית. אני עושה דברים נגד רצוני, גם בניקיון. גם בניקיון אני יכול לעשות דברים נגד רצוני. גם בניקיון אני יכול להיות מאוד אובססיבי על דבר מסוים. נכון. ובמקומות האלה, אלה הם הקשיים שלי, אלה הם המלחמה. אבל מתי המלחמה נגמרת? כשאני מודה, מכיר ומקבל את החוסר אונים שלי. כשאני אומר, אני לא יכול. אני לא יכול מול ההתמכרות שלי. אני לא יכול לנהל לעצמי את החיים, אני לא יודע לנהל חיים. כי אני לא יודע לנהל חיים. מילה אחת יכולה להקפיץ אותי, אני יכול ללכת את השבוע. חודש. אני יכול ללכת עם דרמה. כתוב בספרות, אנו גאונים בעיוות האמת. וזה נכון, לגביי, כאילו, זה נכון. המציאות שלי לא תואמת את המציאות שקיימת. עכשיו, אני לא יכול לדבר עליי ככמה אני לא ואני לא ואני לא. ההפך, למדתי דרך התוכנית כמה אני כן, כמה דברים טובים יש בי, כמה אני בן אדם יצירתי, כמה נתינה יש לי, כמה אני יכול להיות בשביל, כמה אני צריך לעשות ולהמשיך לעשות, גם בשביל האחרים, כי אלה שרואים אותי היום בדרך, או אותך, או כל מחור אחר, אנחנו נותנים להם השראה ונותנים להם תקווה שהתוכנית הזאת עובדת. כי התוכנית הזאת עובדת. ברור. אם היא לא הייתה עובדת, הייתי יותר מחצי חיים, חיים שלמים אני פה. חיים שלמים. אנשים בגיל 35 בונים בית, קריירה, ילדים, גם אני בניתי. ב-35, כמעט 35 שנות ניקיון. אסירו תודה לאלוהים. אין קשיים? תאמין לי שיש. קשיים יש לכל אחד לדעתי. אני רוצה, אפשר רגע? כן, בטח. אתה יודע, לפני 22 וחצי שנה הייתי נקי כמעט 12 שנה. אני נוסע לאלת, באמצע נהיגה התקף לב. כביש הערבה, 50 קילומטר מאלת. עצרתי את האוטו בצד, הייתי בגיל 34, עצרתי את האוטו בצד, ולפי הסימנים ידעתי, כי במשפחה שמעתי, דוד שלי היה לו נפטר מהתקף לב, אז שמעתי מהם הסימנים, כאב ביד, תעוקת חזה, זהה. יצאתי מהאוטו, והיה לי בחילות, אז ניסיתי להקיא, לא הצלחתי, והסתכלתי ככה לשמיים, והבטן שלי שאלה, ממש, הבטן שאלה, זהו. אני ראיתי את המוות. ואלוהים עשה את הנס, כל פעולה שעשיתי, הייתה הכי נכונה שיכולה להיות. את תפילת השלווה לא יכולתי להגיד, זה היה אלי, תן בי, לא יכולתי לנשום. וכשהגעתי לשם, ופה אני בכוונה מתייחס לזה, כי אסירות תודה אנחנו נקיים, אבל יש לפעמים מכשולים בדרך, ואנחנו מדברים על החלמה ועל מחלה. הגעתי לטיפול נמרץ, שמו לי הסיבל בפה, לא הסכמתי לקחת אותו. אני הוצאתי אותו מהפה. ואז אחי היה לידי ואמר לי, אוזי, כרגע זה לא סם, כרגע זה תרופה, כי אתה בחרדות ומפחדים שלא תקבל התקף בתוך התקף. ואני ידעתי, אני הכרתי פחות או יותר, עבדתי צעדים, הכרתי את המחלה שלי, כמה היא ערמומית, היא חיכתה לי בפינה. אחרי שעשו לי צנתור, וזה רק אני ואלוהים והכנות שלי, הראש שלי אומר לי, לך לאחות, תגיד לה שכואב לך החזה, שתביא לך הסיבה, לא כאב לי החזה. אני הייתי נקי כמעט 12 שנה, רוצה להשתמש. משבר של החיים שלי. מרגיש שכל עולם חרב עליי. וזה רק אני ואלוהים היינו שם בשביל לדעת אם אני, אם לקחת את הכדור או לא לקחת. וזה, אם כבר דיברנו על הצעד הראשון, זה הודעה בחוסר אונים, ביני לביני. העיקרון הרוחני של הצעד הראשון זה כנות. והכנות שהצעד הראשון מדבר עליו זה כנות ביני לביני. ואני הייתי שם לבד ויכולתי לקחת, אף אחד לא היה אומר לי לא, יש לי גם אישור, כאילו אני... והסירות תודה לא, אבל מה שכן, השתמשתי בצעד 2, כמו שהתוכנית באה ואומרת, התקשרתי לכוח גדול ממני, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה להשתמש. ולפעמים, מחורים, וגם אני ביניהם, לא, מה אני צריך עזרה? מה פתאום אני אתקשר אליו? למה אני אתקשר אליו? מה זה ייתן לי? אבל כל התוכנית עובדת רק ביחד. וזה חלק מקשיים בהחלמה, זה בריאותית, זה יכול להיות כלכלית,
זה יכול להיות במערכות יחסים עם האישה, עם הילדים. לא חסרים קשיים בהחלמה. אני מסכים איתך, ואני רוצה, בקשר לקשיים ולדרך למי שהולך בדרך, והולך בדרך עם בכנות, פתיחות ונכונות, הייתה לי הרצאה לפני כמה ימים. בקיצור, אני עומד שם על הבמה, בסוף, ואני בהלם מהמקום הזה שהגעתי אליו. כאילו הילד הכי ביישן, הילד הכי מופנם, הפושע, משתמש, עומד שם על הבמה ונותן להם וואחד דבר, שאנשים כאילו צוחקים, מתרגשים, אומרים לי, תקשיב, איך השפעת עלינו, איך זה... בכנות, ב... ואז אני עושה סריקה במוח. על כל השבע שנים האחרונות שלי, ככה, אתה יודע, כמה שניות, על כל הרגעים הקשים. על הרגעים שנטבתי בגשם, על הרגעים שפספסתי אוטובוסים והלכתי ברגל, על הרגעים שלא היה לי כסף לצאת עם בחורה בהחלמה, על הרגעים שנסעתי עם אופניים מתל אביב לבאר יעקב, לבית של אמא שלי, אחרי דייט, כי לא היה לי כסף למונית ספייס, שנסעתי עם אופניים חשמליות, ועל הרגעים האלה שאמרו לי שאין לי סיכוי, ועל הרגעים האלה שהשפילו אותי, בבית ספר למשחק, ברגעים האלה שאמרו לי שאני לא יכול לעמוד על במה כי לא מבינים אותי ואני לא מספיק טוב, אז מקסימום בגלל שאני יפה, אז אני אעשה כמה טייקים במצלמה, על הרגעים האלה שאני משפיע על אנשים, על הרגעים האלה שקראו לי כל כך הרבה תאומות, ברגעים האלה שעבדתי מלצר ואיזה אחמש ילד בן 19 צועק עליי, ואני כאילו הייתי מלווה צ'קים למקום הזה, כאילו הייתי... והרגעים האלה שאתה מרסה, כאילו כל כך הרבה רגעים, על הבכי, על הזה, ועל ה... שרציתי להגיד לאלוהים, למה אתה עושה לי את זה, אני בדרך וזה. אבל אתה יודע מה? הכל היה מדויק. הכל היה נכון. כי זה הכין אותי לעוד שלב בחיים, וזה הביא אותי לעוד שלב בחיים. שאני אובססיבי, כפייתי, אני חושב שכולם איפשהו בחיים שלהם אובססיביים וכפייתיים, לא משנה באיזה מקום, ביחסים שלהם, בדרמות שלהם, בעבודה, כולם מכורים לאיזה משהו אובססיבי וזה. אז לי אחרי ההחלמה מהסמים, היה לי אובססיה להצלחה ולעבודה ולקריירה. ואני תמיד רוצה לקצר את הדרך, ותמיד רוצה ללכת, ותמיד רוצה לעשות דברים שהם לא נכונים גם. גם כתוכנית עסקית וגם כתוכנית מנטלית, או שזה לא כרגע מוכן. אבל אני רוצה לקצר דרך, ואני רוצה לחשוב שאני הכי מיוחד ואני אצליח. וזה... האובססיה שלי, וזה השקר. ומה שמלמדים אותנו ב-12 צעדים, זה לא משנה איפה אתה בחיים. אתמול ישבתי בעיני, ואני בעין מטורף, אלוהים שלח לי כל כך הרבה מתנות, באמת, אני מתבייש אפילו, אמרתי לחונר שלי אתמול, אני מתבייש להגיד שממש טוב לי, ממש טוב לי, טוב לי באמת, אלוהים שולח לי כל כך הרבה מתנות, אבל אתה יודע מה, היום היפה, אני יורד לחדרים, אני משתף, אני מדבר, אני תמיד חוזר לאיזון. אני לא בורח, בגלל שיש לי איזו הצלחה מסוימת כרגע, אז אני בורח לאי ועם הראש שלי ומחשבות. לא, אני ממשיך לעבוד וממשיך לעשות וממשיך זה וממשיך להיות ממוקד ולומר, וממשיך לעשות את מה שאת הכלים שאני צריך לעשות, וקם בבוקר וראשי המסיר תודה וכותב ועושה וזה. למרות שאתה יודע, הראש שלי, איך שיש אי ויש הצלחות, רוצה לברוח. לא, ומתמקד ועושה. כי אני לא יודע, אני אתן לי, איי, זהו, הולך, מבזבז כסף, נוסע לחו"ל, לא יודע להתנהל. אבל היום, בזכות ה-12 הצעדים האלה, שזו המתנה הכי גדולה, זה לא קשור לסמים, אני יודע להתנהל, אני יודע לבוא, אני יודע לעשות חשבון נפש בסוף היום, אני יודע להכיר בפגמים שלי, אני יודע לעשות את העבודה ולהיות בשלווה ובאיזון בחיים, מה שלא היה לי אף פעם. אם הייתי באיי, הייתי, באיי, ואם הייתי בנמוך, אז חשבתי שהנמוך לא יעבור לעולם. והיום תמיד יש את האיזון הזה. ולא משנה איפה אני בחיים, אני מזכיר לעצמי. לחזור חזרה לעצמי. רגע, לא החוצה. אנחנו נורא אוהבים לצאת החוצה. להוא ולהי ולזה ולעולם. אנחנו כל כך אוהבים להיות בחוץ כל הזמן. התודעה שלנו כל כך אוהבת להיות בחוץ, שלא משנה איפה אני בחיים,
היום אני משתדל, זה עבודה, תמיד מנסה להחזיר את זה פנימה, אליי. והכי מצחיק, היום, ככל שאני מצליח, שאלוהים שולח לי מתנות, זה מצחיק. אני מוותר על יותר דברים. אני ויתרתי על האלכוהול, אני ויתרתי על פורנו, על אוננות, על דברים שאתה יודע ש... על בריחות. בהצלחות שלי. כל, עכשיו, ככל שאני יותר מצליח, זה יישמע הזוי. ככה למדתי לוותר יותר. ושאני מוותר ומקבל, אלוהים שולח. אלוהים נותן. אומר לי, ויתרת כך, ויתרת כך. לא, אני לא יודע איך להסביר את זה אפילו. אבל זה כל כך חשוב שנזכיר שלא משנה איזה דרך אנחנו בוחרים בשינוי שלנו, בהחלמה, תמיד לזכור שהכל מדויק. כאילו, אתה מסתכלים על זה אחרי כמה שנים ואומרים, אלוהים שיחקת אותה. אתה יודע, אתה מדבר על זה שהכל מדויק, ואני נזכר שבתור ילד תמיד הסתכלתי על אנשים, וכל העבריינים למיניהם בשכונה שהיו, אז כל פעם עלתה לי השאלה, למה הם מתנהגים ככה? למה הם הורסים את עצמם? כל הזמן רציתי לעזור. רוצה, אני אענה לך. יש בי משהו שרוצה תמיד לעזור. ואז אמרתי לעצמי, תראה מה זה. אתה הסתכלת עליהם, רצית להבין למה הם פועלים בצורה כזאת, רצית לעזור, נקלעת מכוח הנסיבות וגם מהמחלה שלך לשימוש בסמים, הפסקת להשתמש בסמים, עלית על דרך, אתה מבין הוותיקים בתוכנית, אוקיי? ובמשך השנים, במקומות שלא היה לי טוב, לדוגמה, עבודה שעבדתי בה ורציתי לעשות שינוי, אז הלכתי, למדתי אימון אישי. למדתי אימון אישי במערכות יחסים, כי תמיד מערכות יחסים עניין אותי. והיום, ולמדתי NLP, ואני מאסטר NLP, והיום אני לומד בפסיכותרפיה ממוקד התמכרויות. ונוכחתי לדעת, כאילו היום אני נוכח לדעת, ודיברת על הכל מדויק, חלק ממה שקורה לי בחיים, כל התהליך שעברתי לא סתם. כי היום אני עושה את מה שאני אוהב לעשות, יש לי קליניקה, אני מטפל במכורים, אני מלווה מכורים, אני מלווה אנשים בתהליכים, אני רואה את הגדילה שלהם. עכשיו, אני יכול לעזור לאנשים, אני יכול לבוא ולהוביל אנשים ולעזור להם בתהליכים, מתוך המקום הפצוע שלי שאני מרפא אותו. ואני מרפא אותו דרך עבודת הצעדים. כשאני מרפא את המקומות הפצועים שלי, אני יכול לשבת עם בן אדם ולהבין בדיוק מה הוא עובר. אתה יודע, יש משפט שאומר, ישבתי עם הספונסר שלי לפני הרבה שנים, אז הוא אמר לי, רק יהלום חותך יהלום. וזה מה שהתוכנית באה ואומרת, רק מחור יכול להבין מחור טוב יותר ולעזור. והמכללה הזאת, זאת שאני לומד בה, את הפסיכותרפיה ממוקד התמכרויות, שנה שלישית, אני עובר פה תהליכים מטורפים. אני עובר פה תהליכים חבל על הזמן. ולפעמים קשה לי, ולפעמים לא בא לי, וזה קשיים שבהחלמה, ואני נפגש עם כל מיני מקומות לא נוח לי איתם, אבל הסירות תודה, הפכתי להיות תלמיד טוב, תלמיד של החיים, תלמיד של התוכנית, ואני מיישם. סוד ההצלחה הוא התמדה, אני מיישם, אני ממשיך לעשות. נכון, אני חושב שסוד ההצלחה, כמו שאמרת, זה התמדה. ברגע שאני מתמיד, לא משנה איפה, במערכת יחסים שלי, בזוגיות שלי, בספורט, בתזונה שלי, בלימודים שלי. לא משנה אם אני מתמיד והולך בדרך. התקשר אליי לפני כמה זמן מישהו, שאני אעזור לו, שהוא בדיוק יצא מעולם ה... אותו עולם שבאת ממנו. מעולם הבלגן ומעולם הכסף, והוא סיפר לי שהוא היה עושה איזה 5,000 שקל בחודש, בחודש, ביום. ונורא קשה לו היום להתחיל דרך חדשה, בגלל שהוא אומר לעצמו, מה, אני אלך לעבוד בשביל 7,000 שקל בחודש, בשביל 8,000 שקל, בשביל 5,000 שקל בחודש, לא משנה. אני לא הייתי עובד קשה, אני הייתי כמה 5,000 שקל בכיס. ואז שאלתי אותו, אתה מודע לזה שזה חרה? אומר לי, כן, אני לא רוצה להתעסק בזה יותר, אבל קשה לי. לא, אני יודע, זה קשה. כשאני התחלתי את הדרך שלי, לא היה לי חברים, לא היה לי כלום, אני עבדתי כמלצר, אני עשיתי מה שצריך, אפילו הלכתי לשטוף כלים, כאילו עשיתי באמת מה שצריך.
אבל אני אמרתי לו, אתה צריך לזכור שהחופש, קודם כל, זה הדבר הכי חשוב. כאילו, לא שווה בשביל לשבת בשביל אף אחד. לא משנה אם תסתבך, אתה תשב כמה שנים, תשב שנה, לא משנה. כסף על עורכי דין וזה, וקנטינות וזה, אין לך כל הכסף, אתה תחזור אחורה. ובית, זה דרך מלוכלכת, וגם אם אתה תעשה אותה בעקיפין, כי אז הוא סיפר לי, אולי אני אעשה ככה, אולי אני... אמרתי לו, תקשיב טוב. אם אתה מתעסק בחרה, בעקיפין, ב... לא יודע מה, החרה ייגע בך בסופו של דבר. ואני סיפרתי לו פעם, שאני גם יצאתי לדרך שלי, חדשה, היה לי נורא קשה. הערך העצמי שלי היה ממש נמוך. וכשיצאתי עם מישהי, הייתי צריך לקחת אוטו ממישהו מעבר שלי, שיש לו מרצדס, כדי להרשים אותה. הערך העצמי שלי היה נמוך. ואז אחרי כמה זמן נפל לי הסימון. אני נותן מקום לחרה הזה בחיים שלי. גם אם אני לא מתעסק בחרה, אבל אני נוסע באוטו כזה שמישהו מתעסק בחרה, אני חלק מהחרה, אני יכול לספר לעצמי עד מחר. וכל הקומבינות אמרתי לו, אתה רוצה לעלות על דרך? תתחיל מאפס. תתחיל מאפס. כל החלומות והפנטזיות שלנו, תתחיל מאפס. תרסק את האגו. תעלה על דרך. יום יום. אחר כך, חכה. 4-5 חודשים תעבוד? אמרתי לו, ותסתום את הפה שלך. תזכור מה המטרה שלך. צועקים עליך, זה, זה, זה. סתום את הפה. אתה יודע מה המטרה? אני צריך להביא כסף בשביל לחיות כרגע. זה המטרה הראשונה שלי. המטרה השנייה שלי, בוא נראה מה אני רוצה בחיים. אני ממשיך לעבוד ולומד מה שאני רוצה. לאט לאט. ואז לאט. אנשים אוהבים את הקיצורי דרך. גם זה מה שמספרים להם היום באינסטגרם, בפייסבוק, בזה. בוא תהיה מילטי מיליונר, בוא תהיה זה, בוא תהיה זה, בוא תהיה זה. הלו, יש דרך. על מי אתם מבלבלים את המוח? נותנים לאנשים לעזוב את כל החיים שלהם, את הכל? בוא תהיה איזה נדלניסט, בוא תהיה זה, בוא תהיה... לא. תמשיך את החיים שלך, תמשיך לעבוד, תמשיך לעשות את מה שאתה עושה, תלמד עוד משהו, תעשה עוד משהו, תעשה את הדרך הנכונה והאמיתית, ולאט לאט תצא משם. תכנס לדרך, למה שאתה רוצה, לפנטזיה שאתה רוצה. אתה יודע, אתה מדבר, ואני מסתכל על הכותרת שלנו, קשיים בהחלמה, והיה לי עסק. עבדתי בשווקים הרבה מאוד שנים, היה לי עסק. העסק לא התנהל נכון, היו הרבה הוצאות, כל פעם ניסיתי לשקם אותו, וניסיתי לשקם, והגעתי למצב של הבאתי כספים, שוק אפור, ומה לא. בהתחלה באמת הייתי אימפריה. ויום אחד סגרתי את האוטו, ואין לי מה לעשות, ואני לא עובד יותר בשוק, ואני חייב הרבה כספים, ובא לי למות, והבושה הורגת אותי, ואתה נקי כל כך הרבה זמן, כאילו הערכה העצמית שלי הייתה כל כך נמוכה, ומשהו בתוכי אמר לי, כאילו אם אתה נקי כל כך הרבה זמן, אז אתה לא צריך להיות במקום הזה. אבל לחיים יש את הכוח שלהם, ולכלכלה יש את הכוח שלו, ולניהול. ואני יושב בבית יום אחד, ואשתי אומרת לי, צריך לעשות קניות. אין לי 500 שקל לעשות קניות, אין לי 500 שקל לתת לה. אתה יודע, אני הייתי בסלון, רציתי שהסלון, האדמה תפתח, תבלע אותי. התקשרתי למישהו שהייתי חייב לו כסף, איזה יבואן, אמרתי לו, אני צריך 500 שקל לקניות. אתה יודע מה קרה לי? וואו. אתה יודע, הלכתי לעבוד אצל יבואן שהייתי חייב לו כסף, וכל האזור שם, מכירים אותי כאחד שהיה לו, וגם נשארתי חייב כספים. אתה יודע מה זה היה ללכת ברחובות שם, והיבואנים רואים אותי? אתה יודע איזה קשיים בהחלמה זה? אתה יודע איזה הרגשה הזאת? אתה יודע, אנחנו אנשים מאוד רגישים. ואנחנו, אני חייתי על פי מה שאני מרגיש, והסירות, אתה יודע, דרך התוכנית למדתי גם שלא, למדתי לעשות הפרדה. והיה לי קשה להיות במקומות האלה, אז הלכתי ולמדתי, וכשאני הייתי בכיתה בפעם הראשונה, כשלמדתי אימון אישי, אז היו שם כל מיני אנשים נורמטיביים, סוכני ביטוח, עורכי דין, כל מיני כאלה, באו ללמוד קואוצ'ינג. ואני זוכר כמה היה לי קשה בכיתה לשבת, ולהגיד את הדברים. קודם שאמרת, דיברת על זה שאנחנו מדברים כאן. ולפני שהגעתי לאולפן, חשבתי לעצמי ונזכרתי, כשהייתי ככה ילד, אני התחלתי להשתמש מאוד צעיר, גיל 12 ככה. ובגיל מתבגר יותר טיפה, מרוב החוסר ביטחון שהיה לי,
כשאני הייתי קובע עם בחורה, היום קוראים לזה דייט, בתקופה שלי לא קראו לזה דייט, קבעתי עם בחורה, אני הייתי צריך להשתמש קודם לפני שאני הולך אליה. כי החוסר, הייתי בחוסר ביטחון, הייתי בערכה עצמית נמוכה, לא ידעתי לבטא את עצמי, לא ידעתי לדבר, פחדתי לדבר אפילו, פחדתי שלא יגידו שאני טמבל, כי זה מה שאמרו לי כל החיים. וכשהגעתי לכיתה ושאותם אנשים שעשיתי השוואות ביני לבינם, והמחלה שלי זאת שמדברים, כאילו מה הם הקשיים בהחלמה, זה כשהמחלה שלי פעילה. והיא אמרה לי שאני לא שווה ואני לא כמוהם, ואני זוכר, אחר כך עשיתי עוד קורס, ואחר כך למדתי NLP, ושם לא ויתרתי. באתי קצת יותר כבר, אתה יודע, יותר משופשף, יותר בטוח בעצמי, ויום אחד הוא אמר משהו, המרצה אמר משהו, ולא הבנתי. אז הצבעתי ואמרתי לו, תקשיב, לא הבנתי כלום ממה שאמרת. ואז פתאום זאת הצביעה להגיד שהיא לא הבינה, והוא הצביע להגיד שהוא לא הבין, ואותם נורמטיביים שהרגשתי נחות מהם בעבר, הבנתי שגם כאילו הם חווים את אותם דברים שאני חווה, רק מה, אצלי זה קיצוני. אצלי זה קיצוני. אתה חושב שאתה בן אדם הכי דפוק בחדר. חושב שהכי דפוק בחדר, כולם יותר טובים ממני, כולם עושים את הדברים טוב יותר ממני, ונוכחתי לדעת שרוב בני האדם חווים את מה שאני חווה, רק אצלי זה קיצוני. עכשיו, מה קורה? הם יכולים בערב, אם הם מרגישים לא טוב עם עצמם, אז אולי הם יכולים לשבת לשתות כוס יין. כן. ואולי לעצור את זה, כי יש להם משמעת עצמית. אני לא שותה, לא מעשן, הפסקתי לעשן גם סיגריות. אני לא מעשן סיגריות 22 וחצי שנה. וואו. אני לא משתמש בסמים כמעט 35 שנה. הייתה לי בעיית הימורים גם בניקיון. המחלה שלי הייתה שם פעילה ברמות הכי גבוהות שיכולות להיות. וגם מהימורים אני נקי קרוב ל-30 שנה. אז ברגעים כאלה של עומס רגשי ופגמי האופי שלי עוטפים אותי והחוסר איזון הרגשי שאני נמצא בו, אני סוף הערב לא יכול לעשות לי ג'וינט. אני סוף הערב לא יכול לשתות כוס יין. אני באמצע היום לא יכול לקחת משהו להרגעה, ועם זה אני צריך להתמודד. וזה הקשיים, הקשיים בהחלמה, ומשם קורים מצבים שאנשים הולכים להשתמש כי הם לא יכולים להתמודד עם מה שהם מרגישים. אני מסכים איתך ואני מתחבר לדבר הזה שאמרת שאנחנו היינו פועלים לפי הרגשות שלנו. וגם היום כשאני מדבר עם אנשים, מעץ להם, אז התשובה היא ככה אני מרגיש. ואז בגלל זה אני פועל. וזה השקר הכי גדול. גם במערכות יחסים, גם בפרידות, גם בזה. כי איך שאנחנו מרגישים, זה לא תמיד נכון. וגם אם זה נכון, הפעולה שלנו לא צריכה להיות מה שאנחנו עושים. כי אנחנו צריכים לעשות הבדל בין מה שאנחנו רוצים לבין מה שאנחנו באמת צריכים בהחלמה שלנו. זוכר את המשפט לגבי הרגשה? כן, אני אכנס לזה רגע, הרגשה היא לא עובדה, אבל לשים את זה... אצלנו היא עובדה. כן, אצל כל האנשים היום היא עובדה. זה עובדה. אני פועל מהרגש שלי, זה הדבר הכי חכם אנשים אומרים לי. אז לא. וזה גם במערכות, כמו שאמרתי, בכל דבר בחיים. יש לי אובססר, יש לי איזה... רגש, עכשיו לקנות אוטו חדש, רגע תעצור, רגע תתקשר, תתייעץ, תעשה חושבים, שנייה, אתה רוצה לחזור לאקסיט, השנייה אחת, תבין אם זה נכון לך או לא נכון לך, אל תתקשר כי אתה מרגיש עכשיו בודד, כי... אבל זה לא נכון, אתה שוכח את כל מה שהיה. אותו דבר גם עם סמים ועם אלכוהול ועם פורנו ועם כל הדברים האלה, לא להשתמש על זה ברגשות שלנו, לא, זה לא נכון. אז אם אנחנו מרגישים קצת בודדים, אם אנחנו מרגישים קצת שהמצב רוח שלנו לא טוב, אם אנחנו מרגישים שאנחנו ריקניים, זה בסדר, זה הרגשה שכולם מרגישים אותם, גם אנשים נורמטיביים, ולא צריך ללכת ולהשתמש להשתמש על זה בכל כך הרבה דברים הרסניים, אלא תן לזה מקום, תכתוב, צא לספורט, דבר עם חבר, תטפל בזה. כי אנשים שעשו חשבון נפש, שפעלו על הרגשות שלהם כל החיים, הבינו שזה מקום לא בריא, והם חזרו למקום הרסני מאוד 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 בחיים שלהם. וזה כלי שכל כך עזר לי בהחלמה, רגשות הם לא עובדה. אתה יודע, כל פעם שאתה משתף, אתה זורק אותי למקומות, מעברי עונות, המעברים, היה לי מאוד קשה איתם. מהקיץ לסתיו, ומהסתיו לחורף, לא הבנתי במשך שנים למה כשבספטמבר, ספטמבר, אוקטובר,
כשמגיע סוף היום, שזה 4-5 אחר הצהריים, לא הייתי מבין למה היה לי פה בלוק, בלוק בנשמה. הייתי במועקה. ויום אחד עליתי על זה, עכשיו עליתי על זה דרך עבודת הצעדים, דרך המודעות, גיליתי את זה, אתה כל פעם מדבר על הכתיבה וזה נכון, אני כותב המון. גיליתי שכשההורים שלי התגרשו, אז אמא שלי אמרה לי, אתה הלך עם אבא שלך. וואלה. כן. עכשיו הלכתי עם אבא שלי, הוא נהג מונית, הזכיר דירה גדולה ענקית, אני לבד שם. עכשיו, את הקיץ מאוד אהבתי, כי זה עד 8 בערב, אז הייתי כל היום באנרגיות עם ילדים ברחובות. ולקראת, כאילו בעונת מעבר, קרה איזה יום, אני לא אשכח את זה לעולם, בתור ילד, שיחקתי עם הילדים, הם הלכו הביתה, 4 או 5 אחר הצהריים, מעונן סגרירי כזה, הם נכנסו הביתה, ואני זוכר, עקפתי אחריהם, הם נכנסו הביתה, ומהחלון שמעתי את האמא אומרת להם, בואו תשתו מרק, זה היה יום קריר כזה, בואו תשתו מרק, אני זוכר עד היום את הרעש של הקף בתוך הצלחת מרק, ואיך קינאתי בהם, ואיך הרגשתי לבד, ואיך הרגשתי בודד, ולא הבנתי למה. עכשיו, הרבה פעמים קורים כל מיני דברים בהחלמה, שהם הקשיים האמיתיים, שאנחנו סורבים מהעבר, מביאים אותו להווה, נתקלים בסיטואציות שמזכירות לנו כל מיני דברים, מרגישים ולא יכולים להתמודד עם זה. ואז מה קורה? יש כאלה שהולכים להשתמש על הדברים האלה. זה קודם, כמעט כל האוכלוסייה הולכת להשתמש על הרגשות שלהם, אתה יודע. קודם דיברת עליי וטוב לך וכאלה, ואני לרוב אני אומר לי ולאחרים, סירו תודה, אני לא במקום לא של סמים, לא של אלכוהול, לא הימורים, לא. אין לי בריחות, אין לי אובססיות, זה מה שהתוכנית הבטיחה לי. חופש מהתמכרות פעילה. הרבה מכורים או הרבה אנשים נופלים להתמכרויות שלהם, במיוחד בזמנים הטובים, לא בזמנים הקשים. בזמנים הקשים הם נלחמים. זה גם, בוא, אני מסכים איתך. מכיר את זה? אני מכיר את זה עכשיו. אצלי זה היה עם אוכל, זה היה מצחיק. לא משנה אם הייתי מרגיש שמח או עצוב, הייתי הולך לאכול. כאילו גם אם הייתי מרגיש ממש שמח וכאילו דברים מצליחים, הייתי הולך לאכול. מרגיש ממש עצוב, מרגיש לאכול. מרגיש דיכאון, הולך לאכול. כאילו כל הזמן הולך לאכול. שימוש. אבל גם בסמים. אירוע, כולם שמחים, כולם זה חתונה של מישהו מאוד קרוב, הולך להשתמש. נעלם. בסה, הולך להשתמש. אבל, וזה פה הדבר הזה שאנחנו צריכים לסיים. הגדולה הזאת היא להזכיר לנו שהרגשות, מי פועל על רגש? נורא פשוט, ילד. ילד מרגיש משהו פועל, מרגיש משהו פועל. אנחנו ילדים. יופי. עכשיו, אם אנחנו רוצים באמת לחיות חיים מאוזנים, אנחנו צריכים להבין שהרגשות שלנו לא יכולים לנהל אותנו, כי אם ינהלו אותנו בסופו של דבר, כל הזמן ניפול. ניפול לשימוש. אנשים במערכות יחסים, תראו אותם מתפרקים, זהו, נגמר להם החיים. שיסים. הם חייבים להתקשר, הם שוכחים הכל, שהיה רע ושזה לא נכון עבורם, שהכל, הכל, הכל, אבל הם חייבים להשתמש, להתקשר, לעשות פוגום, ללכת אליה הביתה, כאילו דברים הזויים שאנחנו, אני גם עשיתי את זה בעברי הרחוק. אז אני אסיים בזה שהקשיים, לפי דעתי, מהחוויה האישית שלי היום, שאני חווה קשיים, ושאלו לי קשיים, תמיד יהיו קשיים, שזה חלק מהגדילה ומהצמיחה ומההתפתחות. והקשיים האלה בסוף אתה מסתכל עליהם ואתה אומר תודה, ולא משנה מה קרה. איזה כיף לנהל איתך את כל מה שאנחנו עושים פה במשך כמה זמן, כמעט שעה? שעה אנחנו עושים שידור. עכשיו אני מסתכל כל הזמן על הכותרת קשיים בהחלמה, ואם, ואם אנחנו ברגעים האחרונים, כאילו אנחנו צריכים לסיים, אז עולה לי, לא יודע אם זה כותרת לפעם הבאה, אולי אני שם פה רעיון. מתנות שבהחלמה. וואו. עם כל הקשיים האלה, זאת מתנה אחת גדולה. כל ההתפתחות, כל הגדילה, כל המתנות שקיבלתי בדרך, אני לא האמנתי שאני אתחתן, אסירות תודה, אני נשוי, 4 ילדים, אני מצליח בתחום שאני עובד פה, בו הקליניקה שלי עמוסה, כיף לי לעבוד עם אנשים, אני מעביר תהליכים, מגיעים אליי לקליניקה, מטופלים, שאני זוכר איך הם הגיעו,
ואני רואה מה קורה להם, אני רואה את הגדילה שלהם. איזה מתנות, כמה אהבה. אתה יודע, אבל... אהבת חינם. אבל אתה יודע, בשביל לקבל את המתנות האלה? עבודה קשה. לא, לא רק. בשביל לקבל מתנות מהיקום, קרא לזה בודה, קרא לזה אלוהים, קרא לזה מה שאתה רוצה. להפסיק להפריע לאלוהים לעבוד בחיים שלנו. אנחנו כל כך אוהבים לתת לאלוהים הוראות, ואוהבים לשלוט, ואוהבים להאשים, ולשפוט את אלוהים, ולהגיד לו למה, ככה וזה. ואלוהים לפעמים הוביל אותנו בדרך נכונה עבורנו. לא, אני רוצה את הדרך הזאת. דרך הקשיים. אבל זה הדרך שלך, אתה צריך לעבור את הדרך הזאת. ברור. למה אתה מתווכח איתי? לא אלוהים, ונלחמים וזה. ואם אנחנו משחררים ועושים את הפעולות, משחררים לאלוהים את התוצאה, ונותנים לו להוביל את החיים שלנו, ומכירים תודה, כמה דברים טובים יגיעו? כל הזמן. כל הזמן, מתנות, אסירות תודה על הכל. ואני ככה פונה לקהל שלנו, אם יש מחור, מחורה, לא חשוב, מרגישים שזה סוגר עליכם כבר, ואתם לא מוצאים את הדרך, ואין לכם, כאילו, יש דרך. הרבה פעמים אני אומר, אני עובד גם במרכז גמילה, אז אני אומר להם, כשאני עולה לאוטו, לא חשוב איפה, אפילו בתל אביב, אני שם ווייז. מה הדבר הראשון שהיא אומרת? פני שמאלה או ימינה? לא. אה. המסלול מוכן, התחל בנסיעתך. או שהיא אומרת, יש דרך. או שהיא אומרת, אם אתה נוהג, משהו אם אתה... לא, אבל אני מדבר על, אני לוקח את זה לדרך שלנו. אוקיי. המסלול מוכן, יש דרך. זה לא שאין דרך, זה לא שאני הגעתי לחדרים ולא היה דרך. יש דרך. והעניין הוא שפשוט לנסות להימנע, קודם כל להימנע מכל שימוש כלשהו. יש משפט שאומר, ואני הולך איתו בכל תחום מחיי. ועצרנו את זה בנקודה מסוימת, ואז ההחלמה אפשרית. כי היא אפשרית. יש מתנות בדרך, יש אהבה בדרך, יש... חבל הזמן. אני... לשוני ענייה מלהביע את הסירות תודה שמה שקיבלתי בדרך הזאת. איזה מתנה. כיף, איזה כיף, איזה כיף. איזה שידור סבבה היה לי איתך. ואיך מגיעים אליך היום? נסיים בזה. מגיעים אליי, יש לי גם דרך הפייסבוק, גם מפה לאוזן, הרבה מפה לאוזן. טלפון, מגיעים אליי, מתקשרים אליי. גם במכללה אני נמצא פה, יש לי פה קליניקה במכללה, אני לומד פה... את השנה השלישית, ווואלה, סירות תודה על הכל, סירות תודה. טוב, אז ככה נסיים את השידור שלנו. תודה רבה למי שנשאר איתנו והקשיב, וגם צפה. אנחנו ביוטיוב, בספוטיפיי, באפל. אז אנחנו נסיים עוד פרק, קשיים בהחלמה. תודה רבה. והסוף שלו זה מתנות. והסוף שלו מתנות. מתנות.